הצור תומים פעולו ככל דרכו משפט אל אמונו ואין עובד סדק וישור הוא בילה המעובד לא ניצח ומוחו אדוני אלוהים דמעו מעל כל פונים וחרפת עמו יוסיף מעל כל האורץ כי אדוני דיבר סברי מרנון ברוך אתה אדוני אלוהינו מיל חלום בורא פרי הגפן יג'רם לבינתון. נכון. מה משהו קורה שם? לא, בוא דו.